שהיום חוגגים לו 90 בקרב חברים ופלמחניקים. אותך, כן. אתה רוצה להגיד משהו לפסח? ליום הולדת שלו? לאחל לו משהו? להבדיל מהפעם הקודמת שנפגשנו בסביבה הזאת. כן, בדיוק. אז ברכות לפסח, יום הולדת 90. מה? כל כך צעיר? כן, זה היה נוח. והנה הצמד חמד, פסח בין ה-90, יום הולדת שמח פסח. נעמי, מה את רוצה להגיד לפסח? לא, אני רוצה להגיד, לשאול אותך. לא, לא עכשיו, אני עכשיו בסרט. אז תגידי, מה את רוצה לאחל לפסח? מה לעשות? שזה לא יקלה. אבל את תוכלת. אבל את היית בשערות והוא היה במשלטים. זה שום דבר, משלטים. טוב, אז מזל טוב פסח. בלאו הכי לא שומעים שום דבר. אז מזל טוב פסח. המשלטים ולהיות במקום. אנחנו נסענו כל הזמן. Thank you.